שלום לכם וערב טוב, תודה רבה לכם שאתם מצטרפים אלינו. בשעה הקרובה נסכם לכם את השבוע שהיה, וגם נדון בדברים באמת אי אפשר להגיד אחרת, הבוטים, חסרי התקדים שהתיח היום דוד אמסלם בראש הממשלה בנימין נתניהו, וגם המהפכה המשפטית שמתכנן שר המשפטים יריב לוין. אבל לפני הכל אנחנו רוצים להציג את הפאנל שלנו, להגיד לכולכם שלום, מאיר שטרית, שלום לך, טליה איינהורן, שלום, ערב טוב. מוטי גילת שלנו, אהלן, מה שלומך? מושך. מושך, זה הכי חשוב. הרן פיינשטיין, שלום לך, ערב טוב. אז תכף נהיה איתכם עם כל הדברים המעניינים, אבל יש חדשות, ולצערנו חדשות לא כל כך טובות, ואנחנו רוצים לפתוח בהם, כי יש חשד לרצח בראשון לציון. בבית החולים אסף הרופא נקבע מותו של הנער בן ה-15 שנדקר אמש בקטטה בכניסה לבניין מגורים בעיר, ואיתנו הדס גרינברג כתבתנו, שלום לך. כן, שלום סולימן, כאן מבית החולים אסף הרופא. ממש לפני קצת יותר משעה נקבע מותו של הנער בן ה-15 מראשון לציון שנדקר אתמול בעירו. האירוע הטרגי הזה מתרחש קצת אחרי השעה 9 בערב. כוחות של מד"א ומשטרה מוזמנים לזירה בעקבות קטטה, דיווחים על קטטה. מוצאים שם את אותו נער בן 15 כשהוא דקור בין היתר בפלג גופו העליון. הוא מפונה כאן לבית החולים אסף הרופא במצב קשה. בשעות הלילה מצבו מידרדר לכדי מצב אנוש, וכאמור לצערנו ממש בשעות אחר הצהריים היום כאן בבית החולים אסף הרופא נאלצו לקבוע את מותו. מחקירה ראשונית בלבד של המשטרה הם מבינים שהתרחשה שם קטטה, אפילו נעצר אתמול בלילה חשוד, אבל היום בבוקר הוא שוחרר אחרי שהובן שהוא לא היה הדוקר, ושהוא שוחרר ממש בסופה של החקירה הזאת היום בשעות הבוקר, שבכלל יש לו קשר לנער שנפטר. ונכון לכרגע עדיין לא נעצרו חשודים חדשים, עדיין במשטרה מנהלים מצוד אחר אותו דוקר באירוע הטרגי הזה אתמול בלילה, שנגמר לצערנו במקרה אלימות טרגי וקשה, שנער בן 15 נפטר אחרי שהוא נרצח בעקבות דקירות רק בן 15 בראשון לציון. תודה רבה, הדס. ואחת ההחלטות הראשונות של הקבינט המדיני הביטחוני היא להטיל סנקציות על הרשות הפלסטינית. כתבתנו המדינית גילי כהן, שלום, הפרטים אצלך. כן, סולימן, אז הקבינט המדיני-ביטחוני החליט אתמול בישיבה שלו על שורה של צעדים כנגד הרשות הפלסטינית וכנגד בחירי הרשות הפלסטינית רק היום, כנראה אחרי הדיון במועצת הביטחון אתמול, בעקבות עלייתו של איתמר בן גביר להר הבית. רק היום יוצאת ההודעה הרשמית על הצעדים שישראל מתכוונת לנקוט כנגד בחירי הרשות, ואלה הן. ראשית, מדובר על העברה של 139 מיליון שקלים מתוך כספי הרשות הפלסטינית לנפגעי הטרור. זה אגב פסק דין, כלומר זה צעד שבין כה וכה היה צריך לעשות. הדבר השני והמשמעותי יותר שמודיעה עליו הממשלה מדברת על החלה מיידית של קיזוז תשלומי הרשות למחבלים ובני משפחות מחבלים לשנה הנוכחית. בדרך כלל הצעדים האלה היו קורים יותר מאוחר השנה, עכשיו הקבינט מודיע שהצעד הזה יבוא כבר כעת. שתי נקודות משמעותיות שעולות במהלך בהודעה הרשמית הזו של הממשלה, שאומרת קצת איך מנסים בממשלת הימין מקצה לקצה הזה למתג את פעילותם כנגד בחירי הרשות. לדוגמה, סעיף מספר 3 מדבר על הקפאה של תוכניות בנייה של הפלסטינים בשטחי C. זה למעשה דבר שלא היינו מצפים שבכלל ממשלה שכזאת תקדם, ולכן נדמה לי שזו נקודה שנוספה, אבל היא קצת מובנת מאליו לאור אופי הממשלה הנוכחית. אגב, אולי כדאי להזכיר, מי שהביא פנייה עבור הפלסטינים בשטחי C היה נתניהו, אם אינני טועה, בשנת 2019, אז החליט לקדם בנייה גם עבורם. הנקודה אולי המשמעותית ביותר והכי רלוונטית לבחירי ההנהגה הפלסטינית זה שלילת היתרי VIP. זו למעשה הייתה המלצה של מערכת הביטחון עוד בזמן הממשלה הקודמת, וזה הצעד, אם יורשה לי, אולי הכי אפקטיבי כניסיון להטיל סנקציות על ההנהגה הפלסטינית בעקבות הפנייה שלהם להג. תודה רבה גילי, ואנחנו רוצים לחזור לפאנל שלנו. מה שלומכם? בסדר גמור. הזמנו אתכם כדי לדבר על דברים משפטיים, כי הולכת להיות מהפכה משפטית.
אבל היום באמת קורה משהו... על דברים ערכיים. על דברים ערכיים. אז רוצים לדבר עכשיו על דבר מאוד ערכי, מאוד מפתיע, אני גם אומר את זה בציניות, שראינו היום מדוד אמסלם. שימו לב על המסך, מה הוא אומר על בנימין נתניהו, ראש הממשלה ויושב ראש המפלגה שלו, היום בפתח ביתו, ככה לפני שהכין את הדגים לשבת. בואו נראה. עד היום, דרך אגב, שאלתי אותו, רק תסביר לי רק דבר אחד, למה אני לא יכול להיות יושב ראש הכנסת? אז הוא מספר לי סיפורי עליבאבא, שהוא מפחד שאני בעצם יבוא חשבון עם האופוזיציה. בוודאי שאין לו חשבון עם האופוזיציה. אנחנו רוצים את זה, אנחנו רוצים את זה. שנשלח להם זרי פרחים. ולכן דוד אמסלם בעיקרון לא משפילים, אני לא אשל תפקידים, דרך אגב, אני פעמיים התפטרתי מתפקידי שרים, אבל כאן הייתה פה השפלה מאוד מאוד מכוונת כלפיי. אני אמרתי לראש הממשלה, אדוני, אתה נבחרת במקום הראשון ואני מכבד את זה. אתה יושב ראש הליכוד, אתה מנהיג שלנו. אבל אל תשכח שאותו קהל בחר אותי במקום הרביעי. זה לא שבאתי עכשיו מהבית הכנסת ובחרו אותי. זה אותו קהל שבחר אותך, הוא בחר אותי. נכון. ודרך אגב, ואני לא מבקש שום דבר שלא מגיע לי גם לפי הסדר. מגיע לי, נבחרתי במקום רביעי. אז נתת ליריב לוין, אחלה. תיק המשפטים, נתת לגלנט, חבר שלי, תיק הרעשה, נתת לאלי כהן, ואיפה דוד אמסלם? אתה מדלג עליי, למה? מה עשיתי? מה חטאי ומה פשעי? ואותי, דרך אגב, לא משפילים. אנחנו, הספרדים, לא ישפילו אותנו, אף אחד. במיוחד בזמן הזה. אף אחד. במיוחד מרוקאים. ואף פעם. ולכן המאבק שלי, דרך אגב, הוא לא על תפקיד, אני מעולם לא ביקשתי תפקיד. אני הלכתי על נושא אידיאולוגי, ובוודאי אותנו לא משפילים, את בני עדות המזרח אף אחד לא ישפיל. אף אחד. גם לא ראש ממשלה מטעם הליכוד. גם לא ראש ממשלה מטעם הליכוד. מאיר שטרית, הפנייה אליך היא מאוד מובנת. אתה יודע, שר המשפטים לשעבר, היית בליכוד, וגם סיפרת לי לפני שנכנסנו, שהייתה לך היכרות עם אמסלם. ודאי. דוד חבר, אני מניתי את זמנו כשהייתי שר התחבורה, מניתי אותו להיות ראש... החברה התחבורה הציבורית בירושלים. כן. הוא גם התפטר אחרי זמן מה, הוא לא נשאר הרבה זמן. כשאתה רואה את הדברים האלה שהוא... התפטר, ואני רוצה להגיד לך, מבחינתי, הכעס שלו מוצדק. הוא נבחר מקום רביעי בפריימריס, זה לא הולך ברגל. הוא היה מאוד פעיל בליכוד, אני לא הסכמתי עם כל מה שהוא אמר, וגם לא דרך הביטוי שלו תמיד. אבל הוא אומר מה שהוא מתכוון, ומתכוון למה שהוא אומר, ולא עושה חשבון. כן. לא יכול להיות שבאמת מדלגים עליו, כשהוא מקום רביעי ברשימה. אבל יושב ראש כנסת שמצעיר שהוא בא לנקום באופוזיציה, לא תקין. בסדר? יותר מזה, הוא לא עשה טעות כשהוא אומר, או שאני יושב ראש כנסת, או שר משפטים, או שאני לא מקבל שום תפקיד? ייתכן שהוא עשה טעות מבחינתו, כי יכול היה לקבל תפקידים אחרים, יכול להיות. אני חושב שמסעת נפשו הייתה להיות שר משפטים או יושב ראש כנסת. נתניהו כנראה לא הסכים לקבל את הבחינה הזאת, ברור שזה יוצר כעס. אני מבין את הכעס שלו, כי בעצם מרגישים, הרי אי אפשר היה לרצות אותו משהו אחר, צריך לשבת איתו, לשכנע אותו, להציע לו משהו אחר, יותר אטרקטיבי. אני חושב שדוד אמסלם הוא בחור מוכשר מאוד, אגב, ואני חושב שהוא מוכשר מאוד. דיברת על... הוא לא נבהל משום דבר. לכן, אני רואה בהתבטאות שלו היום... לא בטוח כמה זה יעזור לו מול יושב ראש ליכוד מאוד פופולרי, אבל דיברנו על ההיסטוריה, אני רוצה להראות לך קטע... כן, רגע, עוד משפט אחד. אני רוצה להגיד לך שאולי זה הצעד הראשון, או פגיעה ראשונה בהרכב הקואליציה, כן. אני לא צופה שהממשלה הזאת תחזיק מעמד הרבה זמן. בוא נראה, תכף נדבר על זה. אלה צעדים ראשונים. דיברנו קצת על היסטוריה, ואני רוצה להראות לך בן אדם שאתה וגם כולכם מכירים, אולי זה יזכיר לכם משהו. הנה. אני הרי הייתי בפיהם של כמה קוף, שזה אתה ירדתי מעצים. כך גם אמרו. ולא להגיב. מישהו ישמע, יגיד, דמגוגיה, אני אומר. כל הדברים. אז מה אני אומר? תנועתי אשמה? לא. שום פנים ואופן. חולשת דעת של אנשים קטנים. כן, נגד החולשה הזאת, אני נאבק. והוא צדק. תשמע, אני לא הייתי חי אז, אני אבל חי נראה חי. לי ש... שידור חוזר. אבל תשמע, זה שונה... לא, זה שונה, כל... דומה, אבל לא. שונה. דוד כן. לוי היה מנהיג ברמה מאוד גבוהה בליכוד. כן. לא היה בריון מילולי, נכון. לאבדיל דיבר, מדודי אמסלם. לא ברמה... בריון מילולי באופן כן. חד משמעי. הוא דיבר ברמה אחרת, וכל העניין הזה של נאום הקופים יצא בגלל שפגעו בו. עכשיו, להזכיר לך, פגעו דוד לוי בהמון כיוונים ללא שום הצדקה.
צחקו עליו שנהיה שר החוץ כי הוא לא יודע אנגלית. אוקיי. אבל הוא דיבר צרפתית, פרפקט. הוא חייב לדעת אנגלית. הלוואי עליי גם לדבר צרפתית. זאת אומרת, ללא שום הצדקה פגעו בו, ולכן הוא נפגע בצדק ונשא את הנאום הזה. דוד לוי היה אחד האנשים בליכוד, אגב, בין הטובים בשרים, מאוד מתון. להזכיר לכם, משום מה, הרבה אנשים דווקא מעדות המזרח היו מתונים ולא קיצוניים בגישה גם של ביטחון כן. וחוץ. דוד לוי תמך ביציאה מלבנון בניגוד גמור לחלק גדול מהממשלה. הוא היה אדם מאוד מתון. אולי אלה דברים שאי אפשר להגיד על אמסלם, שבשנה האחרונה באמת תקף גם את מערכת המשפט בצורה מאוד קיצונית. ואני רוצה לנצל את ההזדמנות שכולכם פה משפטנים. אני לא מסכים לכל מה שהוא אומר. ידע מאוד גדול במשפט, או לנושא שלשמו התכנסנו, כי שר המשפטים יריב לוין הציג השבוע את התוכנית שלו לרפורמה במערכת המשפט. בואו נזכר בדברים שהוא אמר. אנחנו הולכים לקלפי, מצביעים, בוחרים, אבל פעם אחר פעם, אנשים שלא בחרנו, מחליטים עבורנו. הנושא הראשון שנסדיר הוא שינוי הרכב הוועדה לבחירת שופטים. לא עוד מצב בו השופטים בוחרים את עצמם בחדרי חדרים ובלי פרוטוקול. תחוקק פסקת התגברות מאוזנת ברוב של 61, ומצד שני לא תהיה התגברות של אותה הכנסת במקרה שבית המשפט פסל חוק פה אחד. ביטול עילת הסבירות והחזרת יכולת ההחלטה לממשלה הנבחרת. היועצים המשפטיים, לא עוד כפיפות של הממשלה לדרג לא נבחר. היועצים המשפטיים, כשמם כן הם, יועצים ולא מחליטים. מוטי גילת, ככתב משפט כבר למעלה מ-50 שנה, אני מניח שעקבת לא מילה במילה, אות, אחרי אות לדברים שאמר שר המשפטים יריב לוין. מה דעתך? תשמע, בשורה התחתונה יש פה קרב על פרצופה המוסרי והערכי של מדינת ישראל. יש פה מי שרוצה, מי שלא מבין שהממשלה איננה מוסד לשיקום עבריינים, עם כל הכבוד. הרי הקרב, ראינו אתמול, 11 שופטים מתכנסים לדיון בחוק מוסד. תכף ניגע בזה, רק בוא נתמקד, כי יש לנו גם פרק שלם על דרי, אבל נדבר על לוין, הוא מציג את הרפורמה שלו, אומר בשביל זה בחרו בנו, ואגב, הוא צודק, על זה דיברו כל השותפים הקואליציונים. בחרו בליכוד בגין עמדות כלליות וגם רפורמה במשפט. לא בחרו כדי שילבינו מעשי שחיתות. עם כל הכבוד, חוק אישי תפור למידותיו של עבריין סדרתי, לא, זה לא המשנה של אנשי הליכוד. יושב פה אדם שייצג את הליכוד לא פחות טוב מאחרים, אבל אדם שקול אז, אחרי... אז תכף נדבר על זה. טליה איינהורן, שוב, ערב טוב, תודה שבאת. כשאת רואה את הדברים שאומר לוין, זה דברים הגיוניים וישימים? בוודאי, אלה. זה, איך לומר, זאת רפורמה חשובה מאוד לכל עם ישראל. כל עם ישראל, בין ימין ובין שמאל, רוצה לראות בית משפט חזק. רגע, טליה. שממלא את תפקידו שנייה. עכשיו, תראה, התפקיד של בית משפט במדינה דמוקרטית הוא ליישב סכסוכים בדרכי שלום על פי דין. בלבד. ולכן, בית המשפט שלנו, במדינות שאין בהן חוקה, בית המשפט איננו מבטל חוקים. כך בבריטניה, שממנה לקחנו את השיטה, כך גם בניו זילנד. עכשיו, הלכתי והסתכלתי בפסקי הדין שבהם בישראל בית המשפט ביטל חוקים, על סמך מה? באיזה כלים? כי אין סעיף כזה או אחר בחוקה. ומה אומר בית המשפט? זה מאוד חשוב להשלים את זה. הוא אומר, נכון שאין לנו חוקה, אבל יש לנו דמוקרטיה מהותית שנייה. יש לנו דמוקרטיה. זה מפסקי דין מצוטט. זה הנשיא ברק אמר, יש לנו דמוקרטיה מהותית, זה המשטר שלנו שמיוסד על ערכים אוניברסליים שהם...
תכף נשמע את השופט... כפי שהם מתפסים על ידי הציבור הנאור. עכשיו, מה הבעיה עם זה? תכף נשמע את השופט ברק, הוא גם הגיב לדברים האלה, אבל אני רוצה לנצל את ההזדמנות... אבל רק לשנייה אחת, אני רק אשלים את זה. שופטים אינם מומחים לערכים. לא למדתי בית ספר למשפטים ערכים, מוסר, וגם לא למדתי סבירות בעיני המתבונן, בניגוד לעילת הסבירות הישנה של אי-סבירות קיצונית, ששום רשות לא הייתה נוהגת כך. מה שקרה אצלנו, שבית המשפט באמצעי הזה הפך ממיישב סכסוכים על פי דין למייצר סכסוכים. אז אני רוצה לנצל את ההזדמנות שיושב לידך שר משפטים לשעבר. בוא נפרוט אחד אחד את הדברים שמינה לוין. תכף. פסגת התגברות 61. אני כמובן מתנגד לזה. מינוי של יועצים... רגע, נעבור על אחד אחד וגם מסביר למה. אוקיי. אני מתנגד לזה בכל תוקף. גם אני. מכיוון שפסקת התגברות ב-61 פירושו שכל קואליציה יכול לוותר כל החלטה של בית משפט. אוקיי. אבל ברוב של 80 או 70. רגע, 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 עוד לא סיימתי. כאשר במצב הנוכחי הזה, כאשר כל קואליציה יכול לוותר בית משפט, בעצם זה... אני נגד להם בכלל. יפה ליצור עריצות של הרוב, והם יכולים לעשות מה שהם רוצים. הציבור לא כך מבין את המשמעות של העניין הזה. אומרים, מה יש? שיהיה התגברות. נניח שמחר, אני בכוונה אומר דבר קיצוני, מחר הקואליציה הדתית משיחית הזאת תחליט שמי שנוסע בשבת יקבל 100,000 שקל קנס או שנת מאסר. ברור שבית המשפט יוותר את זה, כי פוגע בכבוד ולוקחים לו את כלי העבודה הזה. כבוד האדם וחירותו. עכשיו, בית המשפט כמובן יפסול את זה. מאיר, שאלה אחת. לכנסת, הכנסת תבטל בית המשפט, ואז מי שיסע יקבל 100,000 שקל קנס או שנת מאסר. למישהו זה נורמלי? ההגנה היחידה על הציבור ועל המיעוטים מפני עריצות השלטון, זה בית המשפט העליון, והיכולת שלו לבטל חוקים שנוגדים את חוקי היסוד. ואת הרשות השופטת מנסים למחוק. זה ליבת הקרב כאן. השופט... עוד חצי משפט. אני רוצה לסיים את חצי המשפט. זה לא נכון מה שגברתי אמרה, כיוון שבשני חוקי היסוד האלה, חוק חופש העיסוק, חופש האזרחות, כתוב בפירוש בחוק. כל חוק שינגוד, שיהיה נוגד את החוקים הללו, דינו להתבטל. זה לא כתוב בשום מקום. השופט הרן פיישר, רק נציג אותך. על ידי מי? לא כתוב. לכן, בכל העולם... אתה גם לא קורא את החוק נכון. סלח לי. סלח לי. בכל העולם, מי שקובע עם דינו מחוק, זה בית המשפט. אז רגע, תכף נדבר על הדיון המשפטי. רגע, טליה, תכף נדבר. אתה טועה, מאיר. תכף נדבר על הדיון המשפטי, נציג את השופט הרן פיישטיין בדימוס. רגע, חברים, שימו, תכף נגיע לזה. אתה השופט בדימוס. תראה, השאלה שלי, אתה... אגב, אני לא מתנגד לפסקת התגברות עם רוב של 80 חברי כנסת. אז זהו, אתה איש משפט, ואני רוצה דווקא לערב פוליטיקה בעניין הזה. יכול להיות שלוין כן רוצה לעשות שינויים, אבל הוא בכוונה מציג שינויים כל כך מרחיקי לכת וכל כך קיצוניים... לא קיצוניים. כדי ש... לא קיצוניים. לא, לגמרי לא מנגיע. אז מה דעתך? רגע, בואו נשמע את דעתו. חבר'ה, תנו גם להבדיל דבר, רוצים מילה. בואו אני אגיד לך דוגמה אחת. דבר ראשון, אני בעד שינוי הוועדה, מינוי שופטים, לא להוציא רק לשכת את שני הנציגים, שזה אידיוטי שהיום הם ממנים אותי ומחר אני מופיע אצלהם. אלא מה? אלא גם שלושה שופטים. משיש ארבע מדינות בכל העולם שאתה לא רוצה להיות... אתה רוצה שפוליטיקאים יבחרו את השופטים? תן לי מה. בבקשה. אני אחרי גיל 80, בטר לי. סליחה, בבקשה. יש לי זכויות. כן, אני לא רוצה ששופט יביא שופט. אני בכל, עכשיו אגיד לך יותר מזה. אתה היית בוועדות של בינוי שופטים. הייתי שופטה שלך. כשאני התמניתי, זה לפני הרבה שנים, ב-88. אף אחד מהשופטים לא הכיר אותי. אף אחד. היה רק נציג אחד שאמר, אני לא אצביע בשביל ש... עורך דין פיינשטיין, מפני שהוא יהיה תחייה. אז זה הוא ידע. אבל אף אחד לא הכיר אותי, אף אחד לא ראיין אותי, שום דבר. נקודה ראשונה, אין שום סיבה בעולם, עכשיו תלמד היסטוריה, משלה צעיר. הסיבה שיש שלושה שופטים בבית המשפט העליון, היא כפועל יוצא מ-48. ב-1948 היו פחות מ-300 עורכי דין. ואז כולם הכירו את כולם, או חברת רחברה חברה אלי. מישהו הכיר את מישהו, אפשר היה למנות. תתפלא שלשיא בית המשפט העליון הראשון, היה שותף של שר המשפטים. היום זה לא היה הולך. אין שום סיבה בעולם שישבו שלושה שופטים שלא מכירים אף אחד. אוקיי, אבל אתה חושד במאיר שמגר, שהוא איש ימין מובהק, איש האצ"ל, שהוא בעד השיטה שמוכיחה את עצמה 75 שנה. אז אני אגיד לך. אתה מתאים לו דופי? באמת אחד? כן, כן, אני אגיד לך גם למה. אוקיי, אתה רוצה, שאלת, אתה רוצה גם תשובה. אני גם דיברתי עם מאיר שמגר, הוא דיבר איש מקסים, באמת.
בכל הצעה שבאתי אליו, אמר לי... האורים והתומים של האולם... אדון מאיר שמגר עשה למשל, בתור דוגמה שאני לא יודע לתאר לה, הוא ישב שלא כדין, לפי השיטה שאני, שאני מבין אותה, בראש הוועדה, להגדרת תפקידו של היועץ המשפטי לממשלה. אסור לו, מפני שהוא היה בעצמו יועץ משפטי, והיה לו אינטרס אישי להגדיל את הסמכויות. יתרה מזאת, אני לא יודע אם אתה יודע. מה זה אינטרס אישי? מפני שהוא היה יועץ משפטי. אבל מה אינטרס אישי? הוא רצה לשמור על התפקיד גם אחריו. אז בוא תראה, הרן, תכף נמשיך את הוויכוח הזה. יתרה מזו, אומר שמגר... הרן, כן, אני רק רוצה, כי מי ששומע את ה... ואתם גם ערוכים שלי. הם לא נכנסים לפרטים. מי ששומע באמת היטב את הדברים של לוין, הוא נשיא העליון לשעבר. אפשר לעשות סדר רק קטן? תכף נעשה סדר, כי אנחנו רוצים לשמוע את הדברים שאומר אהרון ברק על אותם דברים של לוין. כן, את הדברים שאומר לתמר אלמוג, בריאיון שיובא במלואו מחר בחדשות השבת. אבל הנה טעימה מהדברים שאומר אהרון ברק. שר... לוין אסף את כל ההצעות הרעות שנעשו במשך השנים וחיבר אותם ביחד לאיזושהי שרשרת שהיא חונקת את הדמוקרטיה הישראלית. אין לך רעה גדולה מזאת כמהפכה חוקתית. הדבר המקביל ביותר זה מהפכה של טנקים. תהלי, הדברים מאוד ברורים שאומרים. הוא שכח על המהפכה שלו, שהייתה הרבה יותר גרועה. אני מחזיקה בידיי ספר של פרופסור בורק, מומחה למשפט חוקתי, אחד הגדולים בארצות הברית היה. ב-2003 הוא היה גם אטורני ג'נרל, היועץ המשפטי, והוא חיבר ספר ב-2003 שמשווה את בית המשפט העליון בארצות הברית, בקנדה ובישראל. ומה הוא כותב כשהוא מגיע לפרק על ישראל, הוא פותח אותו? פוסנר כתב על זה, נו. מקום של כבוד בדפורמציה שיפוטית של ממשל דמוקרטי, זה לא ארצות הברית, לא קנדה, אלא בית המשפט בישראל. והוא ממשיך, שוו בנפשכם אם אתם רק יכולים בית משפט שבוחר את עצמו. כן. של העביר, הפך את היועץ המשפטי ומחייב את הרשויות. אז שר המשפטים... שר המשפטים לשעבר, אתה יושב פה כשאתה שומע את הדברים האלה והדברים של אהרון ברק. אפשר? זה לא רציני. זה בדיחה. אני הייתי של שר המשפטים, הייתי יושב ראש ועדה למינוי שופטים. הנה, אני מעיד פה, קבל העם והעולם. השופטים, אני אגב, שיניתי שיטת ההצבעה, לא הם מצביעים אחד אחד. דנים באחד אחד, פעם לפניי, דנים בשופט שופט, בוחרים מי שמקבל הרבה קולות, נבחר, גמרו את הרשימה, נגמר העניין. אני לא נהגתי ככה. נגיד שהיו 5 מועמדים, והיו 5 מקומות ו10 מועמדים. אני הייתי מכין מהראש פתק הצבעה עם השמות של כולם, כל חברי הוועדה היו נלצים לסמן 5 אנשים שהם רוצים, הם סופרים את הקולות, מי שקיבל הכי הרבה קולות מקום ראשון, הוא ראשון שנבחר. בלי להכיר את המועמדים, מאיר, ותספר... סלח לי, גם בזה אתה טועה, אתה אומר דברים לא נכונים. סלח לי, תספר פה... רגע, תן לי, אתה אומר דברים לא נכונים. מה אמר לך הנשיא ברק, כשאתה רצית למנות את לוי? העובדה שהוא מונה. תספר את זה, שידעו כולם. העובדה שהוא מונה, ועד רבה. מה הוא אמר לך? מה הוא אמר? הוא אמר שיש לגבי השופטים, יש לו הערות. לא, אתה עכשיו מעוות את מה שאמרת בעיתונות. הוא לא אמר שום דבר כזה. הוא אמר, בחינתו השופטים מתנגדים למינויו, אני בדקתי את זה עם השופטים, לא דובים ולא יער. עכשיו תבינו, במינוי שופטים אתה אומר שלא ראיין אף אחד, זה לא נכון. קודם כל, אני אישית, אני, כשר משפטים אישית, ראיינתי את כל המועמדים. כמה זמן, כמה שאלות, באיזה נושאים? אל תגיד לי, מה זה ראיינת? עכשיו אתה עוד בשעה. לפי תפיסת עולמי. הרי עכשיו שר המשפטים רוצה למנות אותם, אז מה? והוא כן בסדר. עזוב אותו כרגע, אני מדבר עליך. אני אומר עליי, אני ראיינתי את כל המועמדים לשיפוט. איך ראיינת? שאלת להם את כל מה שתספר לנו, שנדע. ראיינתי את כל המועמדים לשיפוט ללא יוצאים מן הכלל. 2. יש ועדת משנה, בראשות שופט עליון, פלוס 2 חברים מתוך הוועדה, ומי שרוצה... אני עברתי את הוועדה הזאת. ויכול להצטרף. בוועדת המשנה בודקת ומריינת כל מועמד. 3. אני הנהגתי בזמני את העניין של הקורס הפסיכולוגי, שבו עומדים פסיכולוגים, עושים משחק ועוקבים אחרי המועמדים, ורק מי שעובר את הקורס הזה בציון שעובר, יכול להיות שופט. מר שטרית, עם כל הכבוד, אתה מוביל... מאיר, אתה לא מדייק בענבר הבא, כשאני אראה בגלל שאתה לא ירדת לעם ואתה לא ראית מה הולך. אז בואו נעצור פה, כי זה מוביל אותנו... לא ראית מה הולך. מצוין, אתה פשוט מציג מערכת משפט. יש לנו מערכת משפט מהטובות בעולם. נכון, זה לא מוצא חן בעיני כל מיני אנשים שעומדים לדין, הם רוצים איכשהו להכריע את המערכת אני מתנגד לזה. ומה שיריב לוין מציע, אגב, אני מאמין לו, איש מוכשר,
אני מאמין שהוא עושה את זה מתוך הבנה שזה מה שהוא רוצה להשיג. כן. זה לא אומר, זה משנה את המדינה. אני חוזר בגלל תחם, רק שנייה. חברים, תכף נדבר על זה. טליה, משפט קצר, כי אנחנו רוצים לעבור לנושא יותר מעניין. רק בנושא פסקת ההתגברות. כן. אני בעד פסקת התגברות מוחלטת. מכיוון שאין חוקה, זה תפקיד לא שיפוטי לבקש משופטים. מה זה מוחלטת? מוחלטת פירושה, תודה רבה. שניים ושלושה? לא, שאין סמכות בכלל לפסול חוקים, נכון, שזה יהיה כמו שאגב נכון, כתוב בחוקה העולמית, בחוק, גם בחוקה. יכול להיות שהשר המשפטים הכי מטורף, כן? ותשאירי אותו. יכול להיות ששר המשפטים, חברים, יכול להיות ששר המשפטים, יכול להיות ששר המשפטים יריב לוין. מי יגן על הציבור? שאלתי מה קורה. פסק הדין הוא לגמרי משוגע. מי יגן על הציבור? היום הכנסת תענה לי, אל תגיד לי. רגע, חברים, מכיוון שלא... רגע, אתם כולכם מדברים, לא שומעים אף אחד. רגע, הרן, מוטי. אני רוצה לעבור לנושא, מוטי. אני רוצה לעבור לבן אדם. מה אתה קורא שבית משפט עושה? הרן, בבקשה. שבית משפט עושה. אנחנו רוצים להוביל גם לנושא שהוא מאוד מתבקש. מוטי, בן אדם שאתה מאוד מכיר, קוראים לו אריה דרי, שעמד אתמול, או אתמול, נפתח משפטו, או יותר נכון להגיד הדיון, בבג"ץ. אפשר לבטל לא רק עילת הסבירות, את עילת הגניבה. אז רגע, תכף נדבר על זה, רק תנו לי להראות לכם את ה... עילת הגניבה ועילת השוחד. תנו לי להראות לכם את הסרטון. בוא נבטל את הכל. תסלח לי, אבל אתה לא מכיר את חוק העונשין. אתה לא מכיר את חוק העונשין, סעיף 384. מדבר הגדרה מדויקת, מה זו גניבה? נושא ונוטל עמו, דבר ניתן להיגנב. איפה סעיף הסבירות מופיע? אז תראו, זה... אתה יודע שאין סעיף כזה. אני קשה לי לשלוט פה, אבל אני מניח שזה גם העניין, שזה גם העניין בציבור, כי כל פרלמנט שנפתח בעניין משפט, כל עוד שלא הולכים למכות, אני מרוצה פה. תקשיבו, אתמול בג"ץ, אני מניח גם שכולכם מעקבתם אחרי הדיון שנמשך שעות רבות בעניין דרעי, ודרעי, כאמור, זאת לא הפעם הראשונה שהוא פוגש את מערכת המשפט. הנה תקציר. לקביעה שהושמתי, שלקחתי והושעתי, שלקחתי שוחד, אני רוצה לומר משפט אחד. לא לקחתי שוחד מאף אחד. הנאשם מתפטר מכנסת ישראל. הנאשם מתרחק ממוקדי כוח לקרוא את הדבר הזה. אז מה, עבדת על בית המשפט? חלילה וחס, למה? כי אמרת דברים על זה שאתה רוצה... אני אמרתי בבית המשפט ברחל בתך הקטנה שאני פורש עכשיו מהכנסת, נשאר יושב ראש תנועת ש"ס, ואמשיך לשרת את הציבור בכל כוחי מאותו יום שעשיתי את ההסדר. זה לא רק הבנה שלנו שלך מעשה, אלא בית המשפט השלום הבין בצורה כזאת שאתה התחבות לצמידות. פה יש אירוע נדיר של אי הבנה. דרעי לא התחייב מעולם ולא הציג להם לפרקליטות מעולם מצג של פרישה לצמידות מחיים פוליטיים. מוטי גילת, אתה כמה זמן מכיר את אריה דרעי? הרבה שנים. 30 וכמה שנה. והאיש, אני אומר, זה הזוי, המצב הזה, הגענו למצב באמת בלתי נתפס, שאדם שהוא עבריין סדרתי, שהוא שיקר, שבית משפט פה אחד קובע שהניח גרעיני אמת ועליהם בנה מגדלי שקר, אדם שאי אפשר לסמוך עליו, אדם שהורשע בשלוש פרשיות שונות, פרשה אחת ציבורית במשפט הציבורי שלו, פרשה אחת פרשת השוחד, ועכשיו בפרשת המס, הונאת שלטונות המס. את האיש הזה רוצים היום להפקיד על משרד האוצר? הוא ילחם במעלימי המס? זה טירוף מערכות בלתי נתפס. ואני שומע את הלהקה בכל מקום אומרת, לא נורא, לא נורא, הוא שילם מחיר על... הפזמון הזה חוזר אותו, הוא שילם מחיר על מה שהוא עשה כבר. לא שילם שום מחיר, הוא לא הביע חרטה עד לרגע זה. אני אגלה לכם משהו, עד היום הוא שומר על זכות השתיקה באותה פרשה שבה הוא שלח חוקרים פרטיים לצוטט לי לשני הטלפונים שלי בבית כעיתונאי כדי לשבש את החקירה העיתונאית. לא ראיתי דבר כזה. הוא יושב ויחלוש על שלושה משרדים מרכזיים שמופקדים על תקציב של מיליארדים. אנחנו ראינו את הקטע בכתבה עכשיו כשהוא עומד בבית משפט שלום בהצגת הסדר הטיעון.
ובין היתר היה אפשר להבין שאריה דרעי פורש לצמיתות, זה גם מה שאומר השופט מינץ בבית המשפט העליון. אתה, אם היית שופט באותה סיטואציה, גם היית מבין ככה? כן, ואני גם מתנגד למינוי שלו, אבל אני מתנגד כאזרח ישראלי, כאדם גאה, מבחינה מוסרית. מבחינה משפטית יש בעיה, לא רק שיש בעיה, אין בעיה משפטית. עכשיו, אתה רוצה לפתור את הבעיה, תשנה את החוק. נורא פשוט. תפריד משני מסלולים שונים לגמרי. Mm-hmm. הוא צודק לגמרי, מבחינה מוסרית זה בסדר גמור, אני איתך, אני כתבתי את זה. אני אמור שאתה תומך בעניין. אתה אומר, יש הפתעות בליגה. יש הפתעות בליגה. הם שינו את החוק. לא היה צורך. לא צריך היה לשנות את החוק. מאיר, כתוב שם מאסר. אחרי שגמר לרצות את המאסר, רוצים לאנוס לתוך זה מאסר על תנאי, בעיקר שפופולרי מאוד, לתת שליש מאסר על תנאי. שמעת פעם על דבר כזה? אני 60 שנה במקצוע עוד לא שמעתי על ביטוי כזה, שליש על מאסר על תנאי. בכל מקום בחוק, כשמדובר על מאסר, זה מאסר. קח את חוק הפרשנות, קח את פקודת הפרשנות הישנה, אתה תראה שבדיוק הגדרות הן שונות, ונאמר שם, מאסר, וכל עונש אחר למעט מאסר על תנאי. סעיף 207 לחוק העונשין. תבדוק אותי. כן, עכשיו, מה שאני בא ואומר, מבחינה מוסרית, אין לו מקום. אז יש לנו... אני מסכים איתך ב-100%. עכשיו, אני... מבחינה משפטית, סליחה, בזה אני מסיים, מבחינה משפטית, אין בעיה. צריך לשנות את החוק. אז מכיוון שיש לנו זמן קצר, טליה, כן, בבקשה. אז אני רק אומר במשפט אחד, אני מזמינה את הקוראים לקרוא את הספר. פרופסור דניאל פרידמן לא חשוד שהוא אוהב שחיתות. אני חושבת שזה... קחי את הספר האהבה שלו, שני. נסתם על כל השולחן, יש שניים, קצת. יש לי אותם. יש לי אלקטרון. אבל הוא לא אוהב את מערכת. את יודעת מה חושב עופר גרוס מערכת בעליון שהוא גדל אצל דני פרידמן? לאפשר לי... בניגוד לדעתך. ועוד על המערכת. אני מותר לי, רגע, מותר לי לומר, להשלים, יש לו פרק על פרשת דרעי. נכון. והפרק שקוראים אותו, ואני ממליצה לצופים לקרוא, זה היום במשפט נתניהו, אני חברה כידוע באולפן הפתוח של עורך הדין כנרת בראשי, ואנחנו רואים מיום ליום את ההתפתחויות ואת חוסר הקשר בין כתב האישום לבין מה שאנחנו רואים. את גם פה טועה ומתה, אבל אני לא רוצה להיכנס. לא, אני לא טועה לחלוטין, שם אני יושבת, אני משפטנית, מכירה את החומרים, רואה, והפרוטוקולים שיוצאים שבועיים אחרי מעידים כמעידים. אבל מה שאני רוצה כן. לומר, אילו היה אולפן פתוח בזמנו של דרעי, וב-93, לא היה בכלל דבר כזה. אז יש לנו אולפן פתוח עכשיו. יכול להיות, כדאי לקרוא מפני שלקחו עד מדינה שהיה נוכל בינלאומי. לא היה נוכל בינלאומי. כבר לפתוח את התיק של דרעי מאז. את לא מכירה את החומר. את לא מכירה את החומר. רגע, אני רק רוצה לפנות לשר המשפטים לשעבר. החוק עצמו רק, שבאמת, החוק במדינות רבות קובע את תנאי הקשירות. בוא נלך את האקסטרה מייל, אוקיי? ונניח ש... בג"ץ כן פוסל את דרעי. מה אתה חושב שיקרה? אני לא אקרה שום דבר, אני חושב שהם צריכים... שום דבר? אני חושב שצריכים לפסול אותו. אם בג"ץ רוצה לפסול אותו, שלא יעשה חשבון, כנראה עכשיו מאיימים על בג"ץ. באיזה נימוק, משפטי או מוסרי? מה קוראים לו עכשיו יריב לוין, ויום לפני הדיון בבג"ץ, אומר, אנחנו עכשיו נשנה את כל מערכת המשפט, נהרוס אותה. זה כן, איום על מערכת המשפט. זה הולך להיות מעניין. חברים, עושים הכל מתוך רצון להשיג... אנחנו חייבים לשים פה... כן? להשיג מטרה אחת בעצם. לחלץ כל מיני אנשים מפני אימת הדין. זה כל התהליך. חברים, תם ולא נשלם, אנחנו חייבים לשים כאן נקודה. מר שטרית, טליה איינהורן, מוטי גילת, הרן פיינשטיין, תודה רבה שבאתם אלינו. אני מבטיח להזמין אתכם שוב, ויהיה לנו הרבה שעות לדבר על דרעי. תודה רבה לכם. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה. אמרתי לפחות שאתה מסכים איתי. אני כבר כמה זמן כותב איזה סיפור. חשבתי, אולי אתה יכול לקרוא את זה, רק להעיף מבט ולחוות דעה. זה מזכיר סיפור שאני בעצמי כותב עכשיו. יש דבר כזה בכתיבה שאתה קולט את רוח התקופה. זה דבר מאוד נפוץ. זה נפוץ מאוד חורים במקצוע שלך. אבירם כץ, סדרה חדשה, ב-22 בינואר, בכאן 11 וביישומון קאנבוקס לטלוויזיות חכמות. היום בתוכנית, ישראל וגלבו, דורין אטיאס, מוקי, מאירה ברנע גולדברג וגם שלמה ברבא. פה הם לקחו תמונה, קיבלתי פרס ראשון בעמק חפר בריקודי עם. יש לך אותה תנועה של האור הממטרה? לא, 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 הו, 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 היה איזה שינוי, הוא היה הו. הערב אחרי החדשות.
יודע מה שכתוב פה? אנחנו פה, ומי שלא רוצה, שישתה מהים. אז טוב, בואו נחשוב. יש לנו אזרחות ישראלית, אבל תכלס, אנחנו שייכים להיסטוריה הפלסטינית, השורשים שלנו משם. אנחנו רוצים להיות אזרחים שווים, אבל לא נכחיש את הפלסטיניות שלנו. פלסטיני כחול לבן, בשבוע הבא בחדשות הערב. התוכנית בחסות דוד אור והפילרמונית הישראלית במסע מוסיקלי קסום. אורחת יסמין לוי. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. חדש בבראשית, דירות פנטהאוז המשקיפות אל הרי ירושלים. תהילת מגורים לבני 65 ומעלה. זוכה האוסקר מייקל קיין, כוכבת הלוטוס הלבן אוברי פלאזה. המסע שלי עם הריס בקולנוע. תודה רבה לכם ששבתם אלינו, ועכשיו נגיד, החלפנו פרלמנט. נגיד שלום לפרלמנט החדש שלנו, מורן עג'מי, כרמלה מנשה, ענת קם וסתיו ויאנג'ו מצה. תודה רבה לכם שבאתם, סוף שבוע נעים לכם. שבת שלום. ואנחנו רוצים להתחיל בעניינים הפוליטיים, כי מה לעשות, יש ממשלה חדשה, והממשלה החדשה כבר מקבלת החלטות על ביטול של רפורמות של הממשלה הקודמת. בחרנו בשתי רפורמות, הנה. אנחנו כן רוצים לשנות, ובאנו לשנות. רק אני אומר, זה לא מה שעשו לפנינו. תלמידי כיתות י' של השנה הנוכחית, ייבחנו בשנה הבאה במתכונת היבחנות זהה לזו של תלמידי כיתות י' א' י' ב'. אני מאמין בחשיבות של חיזוק ובניית הזהות היהודית. אני חושב שזה חלק שמחבר אותנו לעם הזה, למדינה הזו ולמקום הזה. ואני מכבד ומוכיר גם זהות של מישהו לא יהודי. הבאנו בעבר שורה של תוכניות שלצערי בוטלו בשנה האחרונה, ואני מתכוונת להחזירם לשולחן. המציאות הזו שבה אזרחים תקועים שעות בפקקים והנתת צרק היא בלתי אפשרית. ענת, אני רוצה להתחיל איתך, כי על פניו הם אומרים דברים הגיוניים. הממשלה הקודמת החליטה דברים, אנחנו נבחרנו על ידי הבוחרים, ואנחנו מחליטים לבטל. שמענו את הדברים שאמר קיש על הרפורמה בגרויות, רגב שרוצה לבטל את הנת"צים. איפה את רואה את הבעיה? שאין שום בחינה עניינית של הדברים. כלומר, אין החלטה, אוקיי, שהממשלה הקודמת יישמה איזושהי מדיניות שהפוכה לשלנו, ולכן אנחנו עכשיו מחליטים החלטות אחרות. יכול להיות שהממשלה הקודמת קיבלה גם החלטות טובות, אף אחד לא בודק את זה אפילו. עכשיו, מעבר לזה, אם כן נכנסים לבחינה עניינית, אז למשל, עניין הנת"צים, עומדת מירי רגב ואומרת, לא יכול להיות שעם ישראל תקוע בפקק והנת"צ ריק. זו בדיוק המהות של הנת"צ, להיות פנוי בזמן שאחרים תקועים בפקקים. בשביל זה הוא שם. רפורמת הבחינות הבגרות במדעי הרוח. היו עליה הרבה ביקורות בזמנו, עם חלקן אפילו אני הסכמתי, למרות שאני כבר מזמן לא תלמידה. אבל אין שום בחינה עניינית של הרפורמה, לא הייתה שום בדיקה אם היא טובה, אם היא לא טובה. פשוט בנף אצבע, מה שהקודמים עשו, אנחנו נעשה ההפך, אך ורק מסיבת הלעשות ההפך. פה יש בעיה. סתיו, מה את אומרת על הדברים האלה? אני מצטרפת ואני רוצה לתת את זה על דרך הדוגמה. למשל, אנחנו ראינו ששר האוצר בצלאל סמוטריץ' ביום יומיים הראשונים שלו בתפקיד, הוא מחליט שהוא מבטל את המיסוי על השתייה המתוקה והמיסוי על החד פעמי. כן. איגוד הרופאים בא ואמר לו, רגע, לפני שאתה בא ומבטל, הרי בסופו של דבר הייתה סיבה להטיל את המס הזה. בין היתר, בגלל שמדינת ישראל היא בין המדינות שיש בה אחוז התחלואה הגבוה יותר בסכרת. אז לפני שבאים וישר מחליטים לבטל ולמחוק כל מה שהממשלה הקודמת עשתה, שהממשלה הקודמת הטילה, הכבידו דווקא על הציבור שהכי משתמש בדברים. אבל זה לא נכון. זהו, אז בואו נתקן פה עוול שנמשך שנה וחצי. אף אחד לא בא ואמר, אנחנו מטילים מס מסוים בגלל אוכלוסייה כזאת ואחרת. להפך. אנחנו באנו, ובעצם הממשלה הקודמת רצתה לבוא ולהיטיב עם הציבור.
הציבור ולסייע לו גם בעניין הבריאות. אז לבוא עכשיו ולבטל את זה רק בגלל שר האוצר הקודם, זה משהו שהוא לא מידתי והוא לא נכון. ואם אתה כבר מבטל, אז תבוא ותציע חלופה אחרת. אז זה בדיוק רציתי לשאול את מורן. מורן, תראי, יכל שר האוצר להיכנס למשרד. קודם כל, להכיר את המסדרונות קצת, לקיים איזושהי עבודת מטה, לשמוע איזושהי חוות דעת שהם, כן, יכול להיות שצריך לבטל את המס, ואז להחליט אותו. לקבל את ההחלטה הזאת על היום הראשון, זה נראה קצת חפוז. אף אחד מכל יושבי הפאנל לא חושד בצלאל סמוטריץ' שהוא לא איש מעמיק, שר האוצר, ולומד את החומר. היה לו יותר משנה ללמוד את החומר. אני לא מסכימה עם שום דבר שסתיו אמרה, כי כל הרפורמות שנעשו בממשלה הקודמת, לא כולן, אבל חלקן נעשו כדי לתקוע אצבע... כמו המסוכרת. כדי לתקוע אצבע בעין לאוכלוסיות מסוימות, למשל בעניין הסוכרת. אם זה היה כל כך קריטי, אז הממשלה הקודמת לא הייתה מתמחרת מחדש את הניתוחים הבריאטריים שעוזרים לאנשים להירפא מסוכרת. יש המון דברים שכאילו, אז התקשורת לא... לדעת מה, אני אשאל את זה הכי דוגרי. יכול להיות שאם מי שהיה מקבל את ההחלטה הזאת, זה לא ליברמן וזה לא בנט, אלא שר, ראש הממשלה נתניהו ושר האוצר דרעי או ליצמן, הציבור החרדי לא היה אומר על זה שום מילה? בוא נדבר על עובדות. כשמעלים מיסוי על משקאות כמו קוקה קולה, שיש בהם חומר ממכר, יש בגרפים בכל העולם, אוקיי? ירידה דרסטית, ואז כשזה עולה חזרה, זה עולה לי יותר מהצריכה הקודמת, מאחר ואלה משקאות ממכרים. בחלק ממדינות העולם, אוקיי? בנושא חד פעמי למשל, בגרמניה אסור להכניס קפסולות נספרסו בעיריות. כל מיני דברים של חד פעמי שכאילו... יש פה איפה ואיפה שלא מסתכלים עליה עכשיו, להגיד שהם לא מעמיקים. שנה וחצי היה להם להעמיק בדברים. אלה הבטחות בחירות שהם נתנו לבוחרים שלהם. לא, אבל, אבל אני איפה אלטרנטיבות? זאת השאלה שלי. אוקיי, אז אתם באים ומבטלים את המס על השתייה הממותקת. אתם באים ומבטלים את המס על החד פעמי. בסופו של יום, כמו שאמרתי, יש כאן צורך לטפל בבעיה בריאותית קשה שקיימת פה במדינת ישראל. אז מה התחלופה? גם איגוד הרופאים אמר את זה. אבל גם איגוד הרופאים בא ואמר, למה אתה לא מדבר איתנו לפני? למה אנחנו לא מדיינים על זה? איך אתה בא ואתה מקבל פתאום החלטה כזאת, ילדת את עצמך עם כל הכבוד, אתה לא שר הבריאות, אתה לא רופא, ואתה צריך לבוא ולהתייעץ עם גורמי מקצוע לפני שאתה עושה צעד כזה. מה שקרה זה שהכל בוטל רק בגלל שזאת הייתה הממשלה הקודמת. זה כל כך לא נכון. אז למה כן? בואי תסביר לנו כשרופאים, אנשי מקצוע, רופאים אומרים, זה לא צריך להיות רופאים, גם אני לא אתן לילדים שלי לשתות קולה אם אני אוכל למנוע מהם, זה קשה היום. מתמכרים לזה. אז איפה ההיגיון מעבר לרצון בעצם להחליף מיד ועכשיו, כמו שהם אמרו, מיד שנגיע לשלטון נחליף. את אומרת גם השלטון הקודם, אז אי אפשר לחזור על טעויות של השלטון הקודם. יש פה שורה של החלטות שהן מעוררות הרבה סימני שאלה. יש צורך ברציפות שלטונית, ולא, אין, זה לא מצב שאתה יכול להחליף. אז רגע, בואו ניתן למורן לענות על הטענות האלה. גם את השופטים, במין איזה... הכל זה אישי. לרצות את הבוחרים. או למשול. למשול, אבל... מה זה? לקיים את רצון הבוחר. הם עובדים אצלנו, לא להפך. יש לנו פה, מעבר לרצון הבוחר, יש פה גם רציונל שאתם בוחרות להתעלם ממנו. דיברתי איתכם על משקאות ממותקים. האפשרות השנייה זה חינוך. אני גם לא בעד שילדי ישראל ישתו שתייה ממותקת. ליותר מזה, הבן שלי שותה רק מים. בואו לא נתאמן. זה יפה. שילדים אחרים ישתו קולה. כי אם הם רוצים את הבקבוק קולה שלהם בשבת, אז שיהיה להם לבריאות. עכשיו, יותר מזה, החד פעמי שדיברת עליו, מתוך המצגת של משרד הגנת הסביבה, אוקיי? לא משרד אל המעיין של שס. מצגת משרד הגנת הסביבה, החד פעמי שממוסה, הוא 6.5% מהפסולת של החד פעמי בישראל. מורל, אני אחדד את הביקורת, כי את מדברת על למשול. הממשלה היום תחליט שהאמת שגם הדוגמה הזאת עלתה בפאנל הקודם, שעכשיו מי שנוסע בשבת יקבל 10,000 שקל כנס. אולי תבוא מורן אג'מי ותגיד, חברים, זה למשול. ודאי, אם הם נבחרו לכך והם לא יבחרו שוב אם הם יעשו את זה, נכון? דיברנו על זה. כן, היית בעד דבר כזה? לא הייתי, ברור שאני לא בעד ההחלטה הזו, נסעתי לפה עכשיו, כן? לפני שבת. אבל זה למשול. אבל הם לא יעשו את זה כי זה לא המנדט שלהם. הם קיבלו מנדט מעם לדברים מסוימים והם כרגע עושים אותם. יש עוד חצי עם שלא בחר בהם. יש גם, אתה לא יכול לקבל החלטות של מעכשיו לעכשיו רק כדי לרצות את הציבור שבחר בך.
אי אפשר לקבל החלטות מעכשיו לעכשיו. תבדקו, כמו הנטצים, כמו המשקאות, זה פופוליסטי. אז קרמלה, הנה עוד... זה מקפת. אז הנה עוד החלטה שתתקבל, או הולכת להתקבל בקרוב. שר לביטחון לאומי הנכנס איתמר בן גביר, ביקר אתמול בכלא נפחא, והוא כבר מודיע על שורת דברים שהוא רוצה לעשות, ואצלך הפרטים אורלי אלקלעי שלנו, ערב טוב. שלום סולימן, נכון, השר לביטחון לאומי מגיע לביקור ראשון בשירות בתי הסוהר ובוחר בכלא נפחא. הוא נכנס לאגפים של האסירים הביטחוניים. זה מה שמעניין אותו. הוא רוצה לראות שלא מטיבים איתם והם לא מקבלים פריבילגיות שהם לא אמורים לקבל, כפי שהוא טוען. הוא אומר, לא ייתכן שאסיר ביטחוני שרצח יהודי, אדם שרצח יהודי יקבל הטבות ופריבילגיות. ואכן הוא נכנס לתאים החדשים, לאגפים החדשים המשופצים, ומראים לו שבכל תא מתגוררים שישה אסירים בשלוש מיטות קומותיים, ושהרצפה היא רצפה מבוטנת, בטון מזוין. הלקח שנלמד מבית הכלא גלבוע לאחר בריחת ששת האסירים, כל בתי הסוהר, בפרט האגפים של האסירים הביטחוניים, עוברים את השיפוץ הזה. המקלחות הוצאו מהתאים. יש עכשיו מקלחת ציבורית אחת שגם היא כולה מבוטנת. ראינו את זה גם בכלא גלבוע, ואת הלקח הזה כרגע מיישמים בכל בתי הכלא. אומר השר לביטחון לאומי, זה בדיוק מה שרציתי לראות, גם את דגל ישראל מתנופף בכניסה לכל אגף. ולראות שאף אחד כאן לא מטיב איתם, כי אין סיבה להטיב איתם. אם כן, ביקור ראשון מתוך כמה ביקורים, אין ספק בהמשך שהשר מתייעד לעשות בשירות בתי הסוהר, בהפתעה או שלא בהפתעה, הוא רוצה לראות מקרוב שכולם עומדים ומבצעים את ההנחיות שהוא מתווה. תודה רבה לך, אורלי. קרמלה, פרשנתנו לענייני ביטחון. תראי, האסירים יש להם טלוויזיה עכשיו, והם בטח צופים בתוכנית, וגם רואים את הדברים שבן גביר רוצה לעשות. מבחינתם זה אינתיפאדה. קודם כל, בתקופה האחרונה, הקשו עליהם, שינו את התנאים שלהם, הקשו עליהם מאוד על האסירים הביטחוניים. צריך לזכור דבר אחד, יש היזון חוזר בין מה שקורה בבתי הכלא. הנושא של האסירים הוא נושא מאוד דרמטי בקרב האוכלוסייה הפלסטינית. מה שקורה בבית הסוהר משליך לשטח, מה שקורה בשטח משליך לבתי הסוהר. היו לנו מהומות אימים בעבר, אז לא צריך לפחד, אבל לא צריך לשים דגל, כי אין לזה שום משמעות, לבד מהבערת השטח, לבד מעוד אינטיפאדה, לבד מיחסי ציבור. שנינו יודעים שעניין הדגל זה רק בשביל לדבר עליו, וזה בסופו של דבר לא יקרה. אבל לשאר הדברים שבן גביר רוצה לקדם, יש בסמכותו לעשות את זה. תראה, אז יש בסמכותו לעשות, כי הוא שר, הם יכולים לחוקק חוקים. ראינו גם חוקים שהם נשמעים קצת לא רציונליים, אבל הוא יכול לחוקק חוקים, אבל מדינת ישראל, עם ישראל, הצבא, המשטרה, יצטרכו להתמודד עם התוצאות. אגב, הם רוצים לפני שאני פונה למורן, בדרג המקצועי, בצבא, בשב"ס, שומעים את הדברים האלה, מה אומרים? זה, בשב"ס הם מתמודדים עם האוכלוסייה בתוך בתי הכלא כבר שנים ארוכות, הם מכירים את הרגישויות, אתה לא יכול לבוא, להגיד את הדברים שלך, לצאת ולתת להם להתמודד עם התוצאות, שהן תוצאות בהחלט שיכולות להביא להסלמה. מורן, יכול להיות שכאן בן גביר, במו ידיו אולי, גורם ל... אני לא יודע איך להגיד את זה, אינתיפאדה, נשים את המילה הזאת בצד, אבל התקוממות ביטחונית שתפריע לממשלה, לקדם דברים שהיא כן רוצה לקדם. אני מניח שלמשל החרדים נתניהו רואה את זה ואומר, לא עכשיו, עוד מעט. יכול להיות. אני לא אגיד אחרת, אני רק אגיד שלקראת הבחירות, האנקדוטה, ממש כמה ימים לפני ראיתי סקר, נחשפתי לזה סקר פנימי, לא בקמפיין שאני עבדתי, ובו איתמר בן גביר קיבל הרבה קולות בתוך כפרים ערבים. אוקיי? אז זה אומר, ייתכן שמה שבן גביר עושה, אוקיי? אולי בדבר, לא בלעלות להר הבית כמובן, אבל
יש לו מנדט שהוא לא רק בציבור שאנחנו מדמיינים אותו בראשנו, ייתכן. ייתכן שגם נניח כל מה שהוא מדבר על הנשקים, יש בעיה בחלק מערבי ישראל שהם רוצים לא בעצמם קשור, שינקו את זה. אבל זה לא קשור, תראי. למה שקורה, בזה אני מסכימה איתך, קרמלה. גם אם רוצים לעשות שינויים, תנו לנשום, נכון. תיכנסו, תעשו, תלמד תעשו את המשרד. את זה בחוכמה. את צודקת, ובטח לא עניין הדגל, אף על פי שזה בדיוק הבייס של בן גביר, וזה בדיוק מה שהוא אמור לעשות, אוקיי? אבל בטח לא כרגע, ואני מסכימה עם קרמלה, תן שנייה לנשום, תלמד את הכל, תקרא את הכל, ותבוא, תיכנס, תעשה מה שאתה רוצה. סתיו, ענת, אתם רואים את הדברים האלה של בן גביר? יכול להיות שהוא מבטיח באמת הרבה, הרבה, הרבה דברים. הוא אומר שאני אעשה הרבה דברים כדי להעלות את הרף כל כך הרבה, ואז לעשות את המינימום שהוא חייב לבחוריו. אין לי ספק שזה מה שהוא עושה. הרי כל הטיקט של בן גביר בבחירות זה היה להבטיח הרים וגבעות, ובסופו של יום, אני לא יודעת אם הציבור שלו עדיין הבין את זה, אבל בסופו של יום אני לא רואה את בן גביר מקיים את כל ההבטחות, אולי את חלקן. אבל אני כאן רוצה להגיד משהו על העניין הזה של התנאים של האסירים הביטחוניים פה בישראל. זאת סוגיה שבאמת חייב לטפל בה, כי בסופו של יום יש להם תנאים פריבילגיים לחלוטין. אני לא מסכים איתך. אנחנו מתארים את זה כאילו האסירים הביטחוניים, או לא רק האסירים הביטחוניים, חיים בגן עדן, וזה לא לגמרי נכון. בסופו של יום מה שקורה זה דבר כזה. הרשות הפלסטינאית באה, משלמת משכורות למחבל, משמע המחבל הפוטנציאלי אומר, אני הולך לעשות אקזיט, אני הולך לעשות פיגוע בישראל, אני יודע שישלמו לי משכורת מאבו מאזן, שהוא תומך טרור, ולאחר מכן אנחנו מספקים לו בית מלון, 5 כוכבים, מינוס הבריכה, צריך לטפל בזה. יש מצב שכאן שב"ס משלמת את המחיר של מדיניות לטטט הכל מתחת לשולחן, ואז הגיעה פרשת הבריכה מגלבוע. וזו הריאקציה לזה? אני לא מספיק מכירה את התנאים של האסירים הביטחוניים, אני לא מתיימרת להגיד על זה משהו, אני כן מכירה את התנאים של האסירים הפליליים. וזה משהו שלדעתי יש מקום לשר להתערב בו הרבה יותר, כי שם החומרה היא גבוהה יותר. אנחנו ראינו בחודשים האחרונים שורה של פרסומים על תנאים של עצורים ישנים על הרצפה בתחנות משטרה. ובלי קשר לעצורים, שזה סיפור בעייתי בפני עצמו, גם הכלואים הפליליים ששפוטים כבר ויושבים כבר בבתי הסוהר ולא בבתי המעצר, חיים בחלק מהמקומות בתנאים שהם פשוט לא אנושיים, ואת זה לא אני אומרת. את זה אומרים דוחות של הסנגוריה, דוחות של האגודה לזכויות האזרח, מבקרים רשמיים שמגיעים לבתי הסוהר ורואים אנשים פשוט בתת תנאים. לדעתי, אין ספק שבן גביר קיבל מנדט לטפל גם באסירים הביטחוניים, אבל כמו שדיברנו קודם על עבודה למען המגזר, בתור השר לביטחון פנים, ואני מצטערת, אני מסרבת לשתף פעולה עם המיתוג מחדש הזה, בתור השר לביטחון פנים, בסמכות שלו ובמנדט שלו, זה לטפל בכלל שירות בתי הסוהר. רק לפני כמה שבועות המדינה קיבלה מבגץ עוד הערכה ליישום פסק דין הצפיפות. אבל זה לא כותרת. אם היה בן אדם פרטי שהיה מפר פסיקה של בית משפט, כמו שהמדינה מפרה את בגץ הצפיפות, הוא כבר מזמן היה נכנס לבית סוהר בעצמו על ביזיון בית המשפט. ענת קם, סתיו ביואנג'ו, מצא, קרמלה מנשה, מורן אג'מי, תודה רבה לכן שבאתם אלינו. תודה ושבת שלום לכולם. שבת שלום, סוף שבוע נעים. ואנחנו יוצאים להפסקה מאוד קצרה, מיד חוזרים. Set up an ambush at the Nile Hotel. What if Thomas Edmonds is heading there, bringing him back alive? Thomas, what are you doing here? You think I've made a mistake in coming here? Not at all. Get me out of here. There is no escape route. קרטגו, ראשון אחרי חדשות הערב, בכאן 11 ובכאן בוקס, היישומון החדש לטלוויזיות חכמות. סוכן תרבות הערב, בין חנן בן ארי לאיתמר בן גביר, צומת הדרכים של הציבור הדתי-לאומי. הסופר שיצא לבדוק למה איבד את קולו, והבמאי מאור זגורי בשאלון, הערב. שבעל עסק, אם הוא מעוניין לא לתת שירות בשל אמונתו הדתית, הוא יכול לעשות את זה. כל עוד יש מספיק רופאים אחרים שיכולים לתת. אז את אומרת, זה בסדר. את השירות הזה, אין לכפות עליו. מעמדו של הרב הצבאי, הראשי הבא, מעכשיו הוא יהיה כפוף לפסיקת הרבנות הראשית. אחרי המודעות האלה עומדים מאות סרסורים ישראלים שמנסים להביא הנה את מי שברחו מתופת המלחמה. תפסיקו לתמר זה.
יופי, הוא רואה מנה חרושת. הליכוד והציונות הדתית סיכמו לשנות את המנגנון הזה. המשמעות היא שכל המנגנון הזה עובר דה פקטו לידיים של סמוטריץ'. מועדון גרנדולי, הדשא הראשון שעליו דרך הילד, שיהפוך בעתיד לשחקן הכי טוב בעולם. כאן חדשות, רק העובדות מדברות. התוכנית בחסות דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דוידאו והפילרמונית הישראלית במסע מוסיקלי קסום. אורחת יסמין לוי. זוכה האוסקר מייקל קיין, כוכבת הלוטוס הלבן אוברי פלאזה. המסע שלי עם הריס בקולנוע. חדש בבראשית, דירות פנטהאוז המשקיפות אל הרי ירושלים. קהילת מגורים לבני 65 ומעלה. תודה ששבתם אלינו, נשים קצת את הפוליטיקה והמשפט בזמן, כי אנחנו רוצים לדבר על טכנולוגיה חדשה ומהפכנית, מאפשרת לבצע ניתוחים נוירוכירורגיים להסרת גידולים ללא פתיחה של הגולגולת. אחד הרופאים שמוביל את התהליך הזה הוא דוקטור אחמד מסעודה, ערב טוב. שלום סלימן, ערב טוב לך. תשמע, אני מודה כשקראתי את הכתבה בהארץ, בדמרקר, לא הבנתי. איך אפשר לעשות ניתוח מבלי לעשות ניתוח? אז הבאנו אותך לפה כדי להסביר. יופי. א', תודה רבה לך, סלימן. חייב להגיד לך את האמת, אני, גם כשהייתי סטודנט לרפואה, ההליך של לעבור ניתוח מוחי, זה אחד הדברים הכי קשים, גם למטופל, גם למשפחות. לעשות ניתוח גדול, להוציא גידול מהמוח עצמו, מהלך הניתוח עצמו, האשפוז, השיקום אחר כך. למשך שנים זה היה משהו מדאיג, מרהיב את המשפחות, את המטופלים עצמם. בעשור האחרון, אני חייב להגיד לך, יש מהפכה, התקדמות, שינוי קיצוני בטכנולוגיה שאנחנו משתמשים בה. תסביר לנו איך זה מתבצע. אני עכשיו מנותח שבא אליך לבית החולים. איך אתה מנתח מבלי לנתח? יופי. זה ניתוח לכל דבר. זה ניתוח מורכב יותר מהניתוחים השגרתיים שאנחנו עושים. אנחנו משתתפים עם צוות של אף אוזן גרון. נכנסים דרך אחד הנחירים במצלמה עם סיב אופטי ומה שקרה אנדוסקופ. מכשירים מזהרים להוציא את הגידול. מכניסים מצלמה דרך הנחיר. חופרים את הבסיס גולגולת, אוקיי? הולכים לגידול, מסירים אותו בשלומתו, ויוצאים, עושים שחזור לבסיס גולגולת, ויוצאים. אתה מספר את זה בכזה קור רוח, כאילו הדבר הזה כל כך קל. אתה זוכר כמה מטופלים יצא לך עד עכשיו לטפל בהם? אני בהתמחות ובתת התמחות בחול, ועכשיו בתור בכיר, מאות, מאות. חייב להגיד את המספר של מאות, הם לא אלפים. בשביל להגיע למצב כזה ולסטטוס הזה ולדבר עם המשפחות ומטופלים, להגיד להם אנחנו עושים ניתוח מורכב עם שני צוותים, נכנסים, מוצאים. יש התנגדות בדרך כלל למהלך כזה מהמשפחות? להפך, להפך. הם מעדיפים את מה שנקרא זעיר פולשני, מינימל אינווייזיב באנגלית, מאשר לעשות צלקת ניתוחית. זה גם יש לזה מחיר אסתטי. במיוחד לבחורות, לנשים, גם את האמת לבחורים. למה שיהיה לי צלקת ב... איזה חולים מגיעים אליך? בדרך כלל אנחנו מדברים על חולי סרטן שיש להם גידול במוח, או שיש גם חולים אחרים? יפה. בנוירוכירורגיה לאחרונה יש מה שנקרא תת התמחות, סאב-ספשליטיז. אני מתעסק אך ורק בגידולים שפירים של בסיס גולגולת. האלה, גידולים האלה, מה שנקרא skull-based tumors, הם גידולים שיוצאים, צומחים מבסיס גולגולת, מקרוב ומערבים את העצבים הקרניאליים, העצבים שיש להם תפקיד כל כך חשוב, למשל, תחוש הריח, ראייה, תזוזת העיניים, שמיעה, הגידולים שערבים את העצבים הקרניאליים עצמם, אוקיי, זה משקרה בסיס גולגולת, תת התמחות אחת שלי הוא לנתח את הגידולים האלה בגישה פתוחה, ותת התמחות שנייה עשיתי גם בקנדה, הראשונה באוסטרליה, השני בקנדה, לעשות אותה אנדוסקופי עם אף אוזן. אגב, אתה מדבר על התמחויות בחול, נכון. קראתי בכתבה שלמדת רפואה בירדן, אמן, נכון. באמן, וסתם מעניין אותי למשל
רופא שלומד שם ואז רוצה להתאים את עצמו למערכת הרפואה הישראלית. נכון. עד כמה זה קשה? קשה בהרבה מנחים, כי אנחנו באנו כשאתה סטודנט מחוץ לארץ, אתה חייב להתאים את עצמך, את התרבות שלך, את השפה. הכי חשוב שפה. המחסום של השפה היא מאוד קשה. וגם ללמוד את השפה הרפואית, לדבר עם מטופלים, לטפל בהם, להציג חולים. זה כל כך קריטי. אז זה המחסום הראשון, אני חושב העיקרי שלי בתור רופא, לבוא לארץ. אבל מבחינת ידע, אני לא חושב שמישהו שלמד בירדן יש לו בעיה. השפה היא מפתח. היה לי קצת קשה בהתחלה, אבל אחר כך... וזה אולי המסר שנעביר, כדאי ללמוד עברית וגם כדאי ללמוד ערבית, אם אתה יהודי שגר בארץ. גם וגם. גם וגם, כן, צריך. כן, דוקטור אחמד מסעוד, תודה רבה שבאת לאולפן שלנו, ובהצלחה בנתונים הנתוחים המאוד מורכבים האלה. ואנחנו סיימנו את כל הכתבות והמשדרים שלנו, אפשר למצוא באפליקציית כאן בוקס לטלוויזיות חכמות, בעמוד של כאן חדשות ביוטיוב, וגם ביישומון של כאן. ב5-8 תהיה כאן מאיה רכלין עם חדשות שישי. בינתיים נגיד לכם תודה רבה שהייתם איתנו, סוף שבוע נעים, שישי מבורך, שבת שלום, נתראה בשבוע הבא.